בכיכר התחריר יודעים כבר מי ניצח את הבחירות במצרים. תומכיו של מוחמד מורסי, מועמד האחים המוסלמים, מסרבים לחכות לתוצאות הרשמיות שצפויות להגיע רק ביום חמישי. מבחינתם המהפכה עומדת להיות מושלמת, ולכן אין מקום טוב יותר מלחגוג מאשר בכיכר שהחלה את המהפכה. אול ראיס תנתגבו מסר, נזבר לי אני פרחם ושאדר וצפה לך, الحمد لله رب العالمين. כדי להבין את רמת העושר ואולי גם את הלחץ שמשהו בסוף יקרה והשלטון הישן יעשה תחבולה כזו או אחרת, צריך לחזור לאמש. מדינה של 85 מיליון איש נאלצה להסתמך על נתונים של 1.4 מיליון קולות שנספרו בלבד. اللي حصل عليه الدكتور مرسي 842 الف صوت 577 بنسبة 61% واللي حصل عليه المرشح المنافس 541 الف 785 صوت بنسبة 39%. היום טוענים האחים שמספירת 98% מהקלפיות עולה כי מורסי מוביל, אם כי הפער גם לטענתם נמוך בהרבה. 51.8% למורסי לעומת 48.1% לשפיק. כמו מנהל הקמפיין שלו, גם מורסי כבר בטוח בניצחונו. כולנו נסע אל האסתקרר, אל החוב, אל האחווה, אל הדולת המצריה, הדולת המדניה, الوطنيه الديمقراطيه الدستوريه الحديثه. مدينه ازرخيت مدجيش مورسي גם هو يودع ما صايرين بمصرين مكوفين كشهم صفرين بكيكار ومنيفين ات يلدهم باوير. وحق علي ان اكون لهم جميعا الاخ وان اكون لهم جميعا الاب وان اكون لهم جميعا المواطن المصري مثلهم الذي يحمل همومهم ويسعى في خدمتهم خادما لهم أجير عندهم أقف منهم جميعا على مسافة واحدة. אבל זה הולך להיות הרבה יותר קשה עבורו, גם אם ינצח עם ספירת כלל הקולות. המועצה הצבאית העליונה הודיעה היום כי התיקון החוקתי שיזמה קובע שהנשיא מייצג את המדינה בפנים ובחול, הוא גם ימנה את הממשלה ואת העומד בראשה, אבל לא יהיה המפקד של הכוחות המזוינים. מפיש מגלס שעב דלוואתי, ובתלי פי חילל מרחלה אינטחליה, יבא אל-מגלס אל-אעלה, באתברו הוא אל-גאה אל-מוכתסה, בשאול אל-כוואת אל-מוסלחה, לבודה אני אוכל זרעיה, איזה כאן הונתה חלת חרב. בכל אופן, מועמד השלטון הישן עדיין לא הרים ידיים, הוא מחכה לספירת הקלפיות הגדולות בקהיר, עד ליום חמישי במדינה כמו מצרים, הכל באמת יכול להשתנות.